אמרתי לכם פעם, אז מישהו שאל אותי, הרב, עזוב, עזוב, עזוב אותך. צבאי רוחנית, שווה כל העולם, עזוב, לא כל העולם, אני לא חזיר חזיר. עזוב. אני מוכן, אפשר לפרוט, יש צ'נג', אני מוכן לפרוט. הנחת תפילין אחת, קח אותה, תן לי 10 מיליון, תיישר לי את הגב. והנה אני מודיע, כבר עם ועדה עושה איתך חוזה הרב, ואני מוכן. יתנו לי או לא יתנו לי? לא יתנו לי, אה? חרדה! לא חרדה, אה? ככה אתה מדבר, טיפש מטופש. עכשיו אני אענה לך, אמרתי לו. תראה, תאר לעצמך, אדם אחד, ילד אחד בבוקר הולך לו, יונתן הקטן רץ בבוקר אל הגן. בסדר? הוא הלך לגן. בדרך לגן, בדרך לבית הספר, הוא רואה שהשעה 7:40, יש עוד זמן. נכנס לגן השעשועים, אמר, שיהיה 7:55, אני אין לך בית ספר פה 2 דקות. ישב בארגז החול, משחק, עשה הרמונות, עשה מבצרים, אל תשאל בנה עיר. באמצע החפירות הארכיאולוגיות שלו, הוא מוצא איזה ג'ולה. יפה, איך זה נוצץ? יא, שם בכיס. הלך לבית הספר, הג'ולה בכיס, חוזר מבית הספר, נכנס לחנות של הקיוסק, אתם מכירים את הילדים הלודניקים האלה? כמה זה עולה? וזה? וכמה זה, תגיד? עכשיו אין לו שקל בכיס. וכמה זה עולה? תגיד, וכמה זה? ילד, יש לך קצב? יאללה לך הביתה, תשגע אותי. לך! מה אתה משגע אותי? גם נכנס לך זה. תגיד, כמה זה הטילון? 7. וזה הלוקס? 8. וזה הקולה בפחית? 10. וזה הפסק זמן? ילד, יש לך פסק זמן קצת ללכת הביתה, לשחרר אותי? מה אתה משגע את המוח? יש לך כסף? אני רוצה ארטיק. אבל יש לך כסף? אני רוצה גלידה. אבל יש לך כסף? אין לי כסף, אבל תשמע, יש לי משהו שאולי אתה תסכים לעשות איתי החלפה. טוב, תראה מה יש לך. הוא מוציא מהכיס, והוא רואה, הוא קצת מכיר, הוא רואה שזה יעלון, שאפשר לקנות איתו 0.5 גלובוס. מה הנה, ילד בא להחליף איתו על גלידה? יעלון ששווה מיליונים. במקרה הטוב מיליוני דולרים, במקרה היותר טוב מיליארדים. הוא מסתכל, והוא אומר לילד, שמע, זה משהו נפלא. אני מוכן לתת לך בשביל זה, בוא תראה. אנחנו ניקח את זה אליך הביתה ברכב, כי זה הרבה מדי. תראו איזה לארג' הוא יצא איתו. הוא מילא את האוטו שלו ב8 ארגזים של ארטיק שוקו, שוקו, שוקו וניל, שוקו, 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 מוקו, מה שאתה רוצה. שם הכל. ארטיק, שוקו בו, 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 אל תשאל, מה לא שם לו. חטיפים, מלוחים, מתוקים, פיצץ את האוטו, הביא לו הביתה. יא, איזה דוד טוב, תודה, תודה. אני אשאל אתכם שאלה. אם זה יתגלה, וההורים שלו יקלטו את העניין, וזה יגיע לידי משטרה ובית משפט, אתם יודעים איך קוראים לאיש הזה? גנב. למה? הוא עושה עסקה עם ילד וילד עסקים. הוא עושה עסקאות עם ילדים, יא חתיכת טמבל, מה אתה מנצל את התמימות שלו? אם הוא היה יודע כמה זה שווה, מחליף איתך? לא, אבל הוא רוצה. אתם מכירים את האבלים האלה? הוא רוצה. מה הוא רוצה? הוא לא מבין מה זה. הוא היה מבין, הוא היה קונה אותך בכסף הזה, אתה היית עבד שלו, מחלק לו ארטיק כל בוקר. תגיד, אתה חולה? מה איך אתה מעיז בכלל לעשות עסקה עם ילדים? זה לא נורמלי. רבותיי, האדם הזה ייכנס לכלא. אין דבר כזה, עשיתי עסקה עם ילד. ילד לא מבין מה זה יעלון. רבותיי, תדעו לכם, אמרתי לו, זה בדיוק אותו דבר. אתה בא היום, תחליף איתי תפילין, קח תפילין, תביא במבה. תגיד לי, אתה משוגע. אתה ילד קטן. אתה פשוט לא מבין מה זה שכר של עולם הבא, אתה מוכן להחליף על 10 מיליון. שאתה תהיה בשמיים. ואתה תראה אובדן של מצווה אחת, מהו? אתה תצרח כמו לא יודע מה, ותגיד לקדוש ברוך הוא, למה? למה הסכמת? הרי ידעת שזה לא מתאים. איך? אין אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. אין מצב.